שמשיך עד הסוף, נגיד, אבל ניקח דוגמה. אתה אומר כזה דבר, כל דבר אפשר להסתכל עליו כעל תהליך סופי, אבל תהליך אינסופי. עכשיו, אני אדייק. יכול להיות תהליך שהוא סופי באופן חלקי. מסור הסופי באופן חלקי. אינסופי זה אומר בלי התחלה, בלי סוף. עכשיו, אם אין לו התחלה ואין לו סוף, אז הוא אינסופי. אם יש לו התחלה ויש לו סוף, הוא סופי. הוא עצמו סופי. עכשיו, מה קורה אם יש לו התחלה ואין לו סוף, או יש לו סוף ואין לו התחלה? אז הוא, מהיבט מסוים הוא אינסופי, מהיבט מסוים הוא סופי. אתה מבין? אם יש תהליך שאין לו התחלה ואין לו סוף, הוא אינסופי. אם יש תהליך שיש לו התחלה ויש לו סוף, אז הוא סופי. אם יש תהליך שיש לו התחלה ואין לו סוף, או שאין לו התחלה ויש לו סוף, אז אתה יכול להביא שהוא תהליך אינסופי. אתה יכול להגיד, לא, הוא תהליך סופי. תן לי באמת זאת אתה מסתכל. עכשיו, אתה מדבר על תהליך שהוא אינסופי באופן מוכן. אתה מדבר על אינסופי בנקודת ההתחלה. נכון? דוגמה. אני רק רציתי לחדד לך את השאלה, שאתה מדבר על אינסופי אחורה, וזה לא משהו גם אינסופי קדימה. תלוי, כי יש גם הבדל. אם הוא אינסופי אחורה והוא סופי בסוף, בסוף הגענו לאיזה נקודה לפחות. תראה, נקודת ההתחלה ונקודת הסוף הן כאילו נחשבות לנקודות הכי חשובות. למה הכי חשובות? כי בסוף... כן, למה בסוף? נגיד, נקודת ההתחלה היא הכי חשובה. בוא נראה מה מלכתחילה רציתי לעשות. כי אם מלכתחילה לא רציתי כלום, אז מה זה משנה מה אני רוצה עכשיו? או בוא נראה לאיפה אני רוצה להגיע בסוף. כי אם בסוף אני רוצה להגיע לשם, אז מה זה משנה מה קורה לי עכשיו? משנה מה אני רוצה להגיע שם. עכשיו, מתי חושבים על הסוף? בהתחלה. על הסוף, הכי רחוק, אתה חושב לפני שהתחלת. יש לך רבי נחמן שהוא מסביר, סוף מעשה במחשבה תחילה. מה זאת אומרת? שכשאתה בהתחלת המחשבה, אז אתה חושב על סוף המעשה. אומרת, לפני שאתה מתחיל לעשות, תחשוב מה אתה רוצה בסוף. סוף, בהתחלה. לפני שאתה הולך, זאת אומרת, מה אני רוצה בסוף? עכשיו תקשיב. עכשיו תקשיב. אתה נמצא באמצע התהליך. אתה תמיד נמצא באמצע. אתה הגעת לסרט, נכנסת לסרט באמצע. אוקיי. אתה כרגע באמצע נמצא. עכשיו, אתה אומר, אני רוצה להבין מה משמעות הדבר. עכשיו, איך נבין מה משמעות הדבר? אז רואים, זה המשמעות. עכשיו, איך, מה משמעות השולחן? לפי הדברים שסביבו, מה משמעות המילה הקיר? לפי הדברים שסביבו. אבל אתה אומר, בוא נבדוק האם המשמעות שלו היא יציבה, או שהמשמעות שלו משתנה. אוקיי. אז איך אתה בודק? אתה לוקח פרספקטיבות יותר גדולות. נגיד, האם לפני 100 שנה היה חשוב להיות בריא? כן. לפי מה שידוע לנו, כן, האם לפני מיליון שנה היה חשוב להיות בריא? לא יודע, אתה מתחיל ללכת אחורה, ואז אתה הולך לתקופה אחורה ראשונה, זה כאילו נותן לך נקודות ייחוס שונות לאותו דבר. עכשיו, אם אין התחלה, עכשיו, אם יש התחלה, אז אנחנו בוקים, בוא נראה, בנקודת ההתחלה, ביחס לראשון, האם באמת יש לזה משמעות או אין לזה משמעות, או... אם יש לזה סוף, רגע, וביחס למה שאני צריך להגיע בסוף, האם זה מקדם את מה שאני צריך להגיע בסוף? זה אותו דבר בעצם, זה להגיד, האם הדבר, בהנחה שיש התחלה בסוף, האם זה מתאים למה שהמשורר רצה בהתחלה או לא מתאים? האם זה משרת את מה שאני מגיע בסוף או לא משרת? אוקיי? אוקיי. עכשיו, אבל אם אין התחלה בסוף, זאת אומרת, אם בכל מקרה אין התחלה, אז זה בכלל לא משנה מה אני עושה, כי אין, אף אחד לא הגדיר מה צריך להיות. בשום שלב לא החליטו מה צריך להיות. אז מה זה משנה מה יהיה? כאילו אם אין התחלה, אם אף אחד אף פעם לא החליט לבנות את העולם כי הוא כל הזמן היה קיים, אז זה לא משנה, כי זה זז וזה קורה, ומה זה משנה? אם אתה אומר, תראה, אלוהים ישב וחשב והחליט, אוקיי, בוא נראה מה הוא החליט, בוא נבדוק, אולי יש איזה משמעות. זאת אומרת, אבל אף אחד... יש ראשון, יש התחלה. אתה אומר, אבל אף אחד אף פעם לא ניסה לבדוק, אף אחד אף פעם לא תכנן בכלל. אז זה כל הזמן זז, זה אין סוף זמן קיים. מה זה אומר? מבחינתי, אני לא הבנתי. זה משנה את המשמעות. זה משנה את המשמעות של ההתייחסות לדברים כרגע. כי אם אין התחלה, זה אומר שהמשמעות של הדבר היא רק ביחס לשלושה הקודמים. אבל אם תלך אחורה, זה מאבד את המשמעות. זאת אומרת, אותו דבר גם קדימה. זאת אומרת, אם בסוף אני יודע שצריך להיות משהו מסוים,
יש בסוף יעד מסוים, יעד מחירות מסוים. אוקיי, אז כל דבר יש לו נקודת ייחוס. ביחס לסוף זה טוב, ביחס לסוף זה רע. אבל אם אין סוף, ולא משנה מה יקרה, זה עוד ימשיך הלאה. ימשיך, ימשיך. לא משנה, אתה תמיד תמשיך. אז אתה אומר, אז מה זה משנה? זה כמו עושר. אם אתה חושב שלעושר יש סוף, זאת אומרת, אם אני אשיג את זה, אני אהיה מאושר. אז בוא נבדוק אם אתה משיג את זה או לא. אבל לעושר זה אין סוף. לא משנה מה תשיג, תמיד תרצה עוד משהו. אז אם אתה מבין את זה, אז אתה אומר, אז מה זה משנה כבר מה אני משיג? כי בכל מקרה תמיד תרצה עוד משהו. עכשיו, זאת אומרת, שאם יש נקודת התחלה ונקודת סוף, יש לך עוד פרספקטיבות להתייחס לדבר. ואם אין התחלה וסוף, זה עצמו נותן לך פרספקטיבה להתייחס לדבר. כי דבר זה אין התחלה, אין איזה מטרה מוגדרת, ואין סוף כי גם אין איזה מטרה מוגדרת. אבל אני יכול להגיד שזה לא משנה, אני יכול להגיד דווקא שזה כן משנה, כי זה לא משהו דבר. אם זה כל הזמן, מה זה אומר? שום דבר זה לא אומר. לא, זה אומר. מה זה אומר? זה אומר שום דבר. זה שונה. לא, זה שונה. זה אומר שאם אתה נגיד עכשיו אומר רק כשאני לא יהיה רעב, נגיד הוא רעב, רק כשאני לא יהיה רעב, מה אכפת לך בכלל? אז תהיה רעב, תמות, מה אכפת לך? מה אתה לא חושב? אתה מוצא אותי כשאני ישב שדברנו? נו. אני אומר לעצמי, כאילו איך אתה לא רואה את זה? את מה? כאילו זה מול העיניים שלי, אני אומר כאילו הנה, אתה רואה את זה, הנה, עכשיו דיברנו, זה היה שום דבר, כאילו, היה שם חיבור, ואני לא רואה את זה. כאילו אני רואה את זה, אבל אני לא רואה את זה. שמה, שמה, חיבור של מה? והאיך כאילו, אני רואה שזה מקום מתחבר, כאילו, אני רואה הכל מתחבר, כאילו, אבל זה לא מתחבר לי. שום דבר לא מתחבר פה בסיפור. עכשיו בוא נסביר לך, למה אם יש התחלה, ולמה אם אין התחלה זה אותו דבר. למה אם יש התחלה למציאות, ואם אין התחלה למציאות, זה בדיוק אותו דבר. כי אם אין התחלה למציאות, אז מה זה משנה מה אני עושה עכשיו, נכון? אם אין התחלה, זאת אומרת שאיפה ההתחלה? אין התחלה. ואם יש התחלה, מה היא ההתחלה? אין. נכון. אם אתה תבדוק מהי ההתחלה, אתה תגיע לאין, אתה תגיע לאין. זאת אומרת, להגיד אין התחלה, ולהגיד ההתחלה היא אין, זה אותו דבר. כי ביחס לכלום, להגיד, אתה אומר, לא, זה תמיד קיים. אז זה לא משנה מה תעשה, כי אין התחלה. אוקיי, וגם לא משנה מה תעשה, אין סוף. ואם אתה בודק, אתה אומר, לא, אבל אלוהים ברא את העולם, יש לזה משמעות. אתה אומר, מה זה אלוהים? אלוהים זה כלום. אז ביחס לכלום, איזה משמעות יכולה להיות? זה כלום. איזה משמעות יכולה להיות לכלום? כלום זה כלום. כלום לא יכול לרצות את זה יותר מזה. אומרת, גם אם נגיד שיש התחלה, גם אז זה בדיוק כמו שאמרנו שזה עד לסוף. כי ההתחלה האחת היא כלום. עכשיו אם נגיד שיש התחלה מוגדרת, אז ביחס למוגדרת זה משפיע על כל מהלך האירועים. אבל אם אנחנו מבינים שההתחלה היא לא מוגדרת, אז גם אם נאמר, אז להגיד יש התחלה לא מוגדרת, זה בדיוק כמו להגיד אין התחלה מוגדרת. להגיד אין התחלה זה עד לסוף, זה בעצם להגיד אין התחלה מוגדרת, אין גדר להתחלה, זה תמיד עוד התחלה. ואם אנחנו אומרים, לא, יש התחלה. אוקיי, ומה ההתחלה? בלתי מוגדר. אז להגיד שההתחלה זה בלתי מוגדר.